ישוב אלייך עייף ממסעותיו במרחקים או לאחר עוד יום חולפור ותמים תקשיבי בשקט לדברים שלו המוזרים הסיפורים שלו המופלאים לטביע את רוחות הרפאים תני לו להרגע מתעייף בסוף היום בעיניים יפות וטובות זועקות לשקט לכמה דקות תני לו עוד קצת להגע בחוץ לפעמים יש לכולנו מלחמות קטנות לפעמים לטביע את רוחות הרפאים תני לו להרגע אל תנסי לפתור את החידה החיים שיעורים Thank you.